שומעים שזה הארץ. היי גילי. היי ניב. נערה מלכין שמקליטה, היי מאיה בניסן ניסן חטא. היי למאזינות, היי למאזינים, אתם על תרבות יום א'. פודקאסט התרבות של עיתון הארץ. אתה שואל? כי אני לא יודע אם להגיד עיתון, מה עיתון? אומרים כל הזמן דיגיטל פרסט, נכון? פודקאסט התרבות של... שלובת מוצרי התוכן, הארץ. <laughs> זה שכבר במהלך ראשון מביאה לכם את אירועי התרבות החשובים, מעניינים, מגניבים שקורים השבוע. על המסך. גם. דייקי, גילי. לא בהכרח, כמו שאתה מיד תיווכח. אוקיי, okay, אז מה קורה השבוע על המסך ובתוכניתנו? בתוכניתנו נדון ארוכות וממושכות, ואף אחד לא רוצה את זה, nobody wants this בנטפליקס. Mm -hmm. נדבר על הסרט זאבים וולפס באפל. ונקנח בסיבוב מהיר, ותוך כדי זה נדבר על עוד כל מיני דברים. אוקיי, הבא נתחילה. יאללה. חברי אלון, אשר בלונדון, שלח לי בשבוע שעבר ידיעה שעומד לצאת שיר חדש של הקיור, והוסיף בבדיחות הדת, דווקא הם בחרו לקרוא לו אלון. די. כן, זה באמת נורא הצחיק אותי. גם בהתחשב בזה שנגיד יש להם שיר שקוראים לו A כן, אתה לא צריך להבהיר איזושהי נקודה כאן. הם חותרים לאן אני לא... אני חושב שגם. נכון שהיה את יום שישי, את יודעת? נכון? איזה שיר נוראי. אני חושב שזה השיר הכי גרוע של הקיור. פריידה היה לאב. בוודאי. זה שיר מעולה, תראה, אני חושבת לא, שסיפרתי זה... את הסיפור הזה כבר כאלפיים פעם. זה השייני הפי פיפל שלהם. בסדר, שייני הפי פיפל שיר מהנה. <laughs> מתפוצץ לך מוח, יוצא קונפטי. מה? <laughs> אני סיפרתי אלף פעם את הסיפור הזה שהלכנו לראות אותם בפירנצרוק, כן. ב-2019, השנה הנורמלית האחרונה שהייתה לכדור הארץ, uh -huh. ובמשך uh, שעה וחצי התבשלנו עם כל מיני בי סייד של... כל האלבומיה שלהם, ואז uh, בסיום, שעה וחצי הוא אמר, אוקיי, okay, let's play some pops now. ואז היה עוד שעה וחצי של כל השירים, ה... כל הלעיתים הרקידים שלהם, והיה כיף מאוד. ואיפה היית שמה את Alone, נגיד, בתוך הסט הזה, בהתחלה או באמצע או בסוף? Mm, תראה, שיר מדהים, uh, הוא כנראה היה משולב היכן שהוא בהתחלה. לי הוא הזכיר נורא את דיס-אינטגריישן, את האלבום, את יודעת, קלישאה לומר, אלבומם הטוב ביותר של הכיור. אבל זה באמת אלבומם הטוב ביותר של הקיור. מ-89. זה נפתח עם אינטרו של איזה שלוש דקות, כמו נגיד פליינסונג, או פיקצ'רס אוף יו, או כל השיר, זאת אומרת, הרבה מאוד שירים מ יפה, פיקצ'רס אוף יו. בבקשה, וזה היה בטח בחלק נוראי... זה היה בחלק של הפופס, כן. אבל זה מאוד מזכיר את הקיור של אז, וגם בסאונד, וגם בשירה, וזה כאילו, איזה יופי. והרבה פעמים אני חושב, מכוונת לימי השיא שלה ואומרים, עכשיו זה האלבום שהכי מזכיר את האלבום ההוא, ואז אומרים כאילו את האלבום שכל המעריצים שלהם אוהבים, אז אתה יודע שנכון הליכה אכזבה, אבל הפעם לא ככה עם הדברים, זאת אומרת... לא, זה מרגיש חדש ו... זהו! זה... ומתוך איזה ביעבוע אומנותי, יצירתי, אה, מעניין שקורה כרגע. זה וזה... מרגיש כמו הדבר האמיתי, לא כמו הקיור עושים נוסטלגיה לעצמם, נגיד. נכון, זה מרגיש חדש. והיות ו... אתה זוכר את הטיסה שהייתי אמורה לטוס בקיץ וביטלו לנו? איזה מהן? אז ממש השבוע ביטלו את הטיסה שקנינו כפיצוי לביטול, okay. ואז אמרתי <laughs> לעצמי, אולי... עד האביב, או הקיץ. השלום יפרוץ. השלום יפרוץ והקיור, שהאלבום החדש שלהם יצא בראשון לנובמבר, הם יכריזו על סיבוב הופעות. הם ברור שהם יכריזו על סיבוב הופעות. ואז אני אזמין ככה טיסים. לפירנצה. לא יודעת, ליעד נחמד כלשהו, ונסע כולנו, כמו שנסענו, לפלפ. לא יקרה. אולי כן. we've done this podcast for like 119 episodes and this story you're telling it just sounds like very familiar all right i could make healthier relationship choices mm-hmm hi everyone i'm joanne i'm noah did you know there's a rabbi here no shit yeah where he has a beard and he was definitely judging me sounds like a rabbi <laughs> who's your friend there's not a jewish bone in her body unless you put one in her you're the rabbi ניקי, בעת האחרונה התרבו דרישות להחזיר לכם את המדור שלך הישן, הטיפ של חסן. מה זה התרבו? ביום שישי בלילה, אני חושב שמלבד לימור נסראללה, אני קיבלתי הכי הרבה טלפונים והודעות. הודעות מחווים. אה, מתי טיפ סיום? האם תיפרד מהטיפ? וזה וזה. אז... זה קצת מבאס להגיד שכאילו השיא שלי היה לפני <laughs> 18 שנה, כשהגיתי את הטיפ של חסן, יש שהייתה פינה של עצות, uh, לפעמים uh, מטומטמות, לפעמים ממש גאוניות, uh, שלא רק אני כתבתי, גם אודי הירש ואבי משולם, שעבדו איתי, עזרו להשיא עצות להמונים. <laughs> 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 וכאילו זה כזה, את יודעת, אני מניח שזו הדרך שבה הותרתי את חותמי האישי על האינטרנט הישראלי, נגיד, <laughs> באיזשהו מקום, פינת קאלט. <laughs> <laughs> וגמרו לי את ההשראה. אפשר להגיד על נסראללה הרבה דברים, אבל נדמה לי שהדבר האחרון שהוא הספיק לעשות לפני uh, לכתוב בתרווט, כן. היה סדרה "Nobody Wants This". <laughs> <laughs> נכון? בנטפליקס? בנטפליקס. כן. הסדרה שהיא מצד אחד uh, מהנה לצפייה, ומצד שני היא לא. המסמך הכי מתועב, כי היא מהנה למה? לצפייה, מי היא לצפי? מהנה לצפייה. למי היא מהנה? למי? אני חשתי רגשות מעורבים ודילמה וואו. אתית שעה שצפיתי בה, כי עם אחד היא הייתה לי כיפית, ומאידך היא הייתה... פשוט מתועבת. מה ההגדרה שלך של כיף, כאילו? אני, אני לא יודע. ככה את עושה כיף? אי אפשר להתכחש לזה שבין הדמויות הראשיות בסדרה יש כימיה המתפוצצת על המסך. ואי אפשר להתכחש לזה שפה ושם היא חמודה, כמו קומדיה רומנטית, חמודה. I object. <laughs> <laughs> ממש, עם, עם גרוק כן. והכול. אבל... יש לטעון ולומר שהיא אנטישמית חושרמוט, לא? ממש. בכל רמ"ח עבריה ושסע גידיה, כן. <laughs> ננסה ללכוד את מה שקורה שם, כי כן. היא מבוססת על ספר שמבוסס על חוויותיה הפרטיות של היוצרת, כן. שמיד נזכר בשמה המתועב. ארין פוסטר היא היוצרת, אבל היא לא הסופרת של זה, נכון? <laughs> נכון, כי כאילו... זה מבוסס על סיפורה האמיתי של, של שיקסה. של שיקסה, כן. <laughs> <laughs> שמצאה עצמה מאוהבת ברי שיקס שיקסה, שמה המקצוע של הגילית, תגידי את זה? היא פודקאסטרית. בדיוק. <laughs> היא פודקאסטרית. לא <laughs> רק פודקאסטרית, שזה... היא פודקאסטרית בעלייה. כן. כאילו, יש לה פודקאסט uh, עצמאי, mm -hmm. היא ואחותה. היא ואחותה, מנהל לראות על דייטים ועל כן. מין. אבל זה לא, זה בעצם על העצמה. על פגיעות ועל כן. היכולת להיות חשוף וישיר, ואולי ספוטיפיי קנו אותם ממש בדרך לשם, ואז בשעה של חייה הרומנטיים הם חורבן אחד גדול, היא במקרה פוגשת ומפלרטטת ונלכדת בקורב הדביקים והמושכים של הרביי, <laughs> שהוא אדם ברודי, מעולם לא היה, כל אוהד אגב. אני לא זכרתי אותו. עברו 20 שנה מאז סף קורן, את יודעת. לא זכרתי אותו כוך עתיך, והם כזה מפלוטטים, עניינים. הוא גם יש... היה בזה, בצעירה מבטיחה, אם את זוכרת. אני הוא... לא זוכרת. הוא אחד מהדושים שהיא ככה... מבטיחה. ו... קוטלת, <laughs> <laughs> לא. <laughs> שהיא צעירה ומבטיחה איתם. <laughs> <laughs> מבטיחה ומקיימת. הוא כמובן מלווה באקזיט שקוראים לה כמובן... רבקה. רבקה, ואיך לא יש לה אף יהודי כמו שצריך. הוא שטריך. יוצא מהמסך. מה, האף שלה? כן. הוא תראי, יוצא מהמסך אל אני עבר, אני ה... לא עבר ש... הצופה על הספה. אין אישה יהודייה על הסט שאין לה נוז, ואני כאישה עם נוז אומרת לך. לא, זה... שזה מה קורה שם. ככה אפשר לדעת מי מהדמויות היא יהודייה ומי לא יהודייה. עכשיו, אני אגיד לך מה הם היו יכולים לעשות במקום. קליי, צהוב. כי ככה אפשר לדעת מי יהודי ומי לא, אפשר לסמן אותו. אפשר גם, אתה יודע, באמצעות מגן דוד קטן, לא יודעת מה, איזה ברוך השם מדי פעם. לא, אף. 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 הם גם כל הזמן... חוץ ממנו. חוץ ממנו שהוא חתיך. ומה היא אומרת עליו, אחותה? שהוא הוא לא, הוא לא עובר יהודי, כן. נכון? הוא לא עובר יהודי. יותר, يוט... לא, הוא עובר לא יהודי. הוא עובר לא ג'נטייל, כן. כן. עכשיו, מי שאין לו אף מאוד ארוך והוא עדיין יהודי, מדבר על כסף כל הזמן, נורא מוטרדים מכסף, כסף וכסף. את ישר עוברת כאילו לסייפה, בואי נגיד שמאי, e, מי שמשחקת את הפודקאסטרית, השיקסה. דות קריסטן בל. כן, ורוניקה מרס ודה גוד פלייס, ואחותה זו נעמי. אה, נעמי פירס, נעמי כן. פירס, החברה של קנדל. כן. מצוין היא עושה פה, תפקיד אופי. לא, היא הדמות היחידה שסימפטית. היא תפקיד של כוסית בלונדינית בגדול. היא הדמות היחידה, נראה לי, החביבה על המסך, שלא ישר שונאים, שלא ישר יש לך, כאילו, את לא רוצה להשמיד את כל העם שלה באותו... לא, תשמעי, אני לא צוחק, זה גורם לך לרתיעה. מיהדות ארצות הברית, אתה רואה את המנטליות. נגיד כשאשתו של... אנחנו עכשיו נתחיל ככה... של האח, לה, כן. לעשות סלט, כאילו, סלט תפוחי אדמה עם הרבה שמיר, <laughs> אה, במה שקורה. אבל... אז יש סצנה שהם יוצאים לדרינק, נכון? <laughs> ואז היא באה וצופרת שלוש, לו מבחוץ. אח שלו שהוא מוויפ, הוא גונה מוויפ, כן? ואז מגיעה אשתו מבחוץ וצופרת ומתחילה כאילו לצעוק בסטריאוטיפיות יהודית, כמו ש... אנטישמים חושבים שיהודים מתנהגים. Mm -hmm. גם יהודים לא היו מעורבים בכלל ביצירה הזו. עכשיו, אני לא חושב שרק יהודים, מותר להם לעשות סדרות על יהודים ולא יש פה משהו נורא גס, כאילו, לא? גס בכוונתך לומר וולגרי, או גס בכוונתך לומר, זה נתקע לי בגרון, ה... הגוש הזה. כן. כן. <laughs> אני גם לא מבין למה אמרת שזה מהנה, זו כאילו קומדיה רומנטית? Mm -hmm. איפה הקומדיה? זאת אומרת, אני מבין איפה הרומנטי, כי יש פה יחסים ויש זה, אבל איפה הקומדיה? מה אמור להיות פה מצחיק? תראה, נהניתי לצפות בזה, בא בשעה שזה גירד לי את כל החלקים המתגרדים, את, כאילו. את יודעת, זה, זה לפני שחוסל. Mm -hmm. נסראללה קם בבוקר, כן, כן, לכן אמרנו. כן, כן, סם בינג' נהנה מכל דקה, כאילו, הג'וקר <laughs> אומר בבית מן הראשון, If you're gonna go, go with a smile, mm -hmm. אז הוא הלך עם חיוך. <laughs> <ו> <laughs> וזה מה שהייתי רוצה. <laughs> <laughs> לא, תראי, זה... לאחל זה... לך, לסטרה ללך בחיוך. אבל זה נורא לא מעצבן אותי, את כאילו רוצה לסיים את האייטם, ואני לא חושב שהבהרתי מס... מספיק כמה זה מעצבן אותי. נבקר, אני חושבת ש... לא, <laughs> כי, כי יש פה גם אנשים מוכשרים מעורבים. קריסטן בל היא גם מפיקה, היא אחת הכוכבות הקומיות הטובות של העשורים האחרונים. למה את מתבזבזת פה? גרג מוטולה, שמביים את זה, הוא הבמאי של סופרבט, ואחד מבמאי... הקומדיה שיודע לשלב בפנים דרמה ורגש הכי מוצלחים שפועלים בהוליווד. איפה המגע שלו? אדם ברודי, כאילו, בן אדם, היית סף כהן, איפה הפסון שלך? ההוא מביפ, כאילו, הביאו את כל האנשים הנכונים, mm -hmm. ועשו ביחד איזה משהו בינוני, אנטישמי, הקדיחו מטופש. הקדיחו את הגיבט, תגיד את זה ככה. הקדיחו את הגיווץ', כאילו זה אמור להיות, זה אמור להעלות את האמפתיה ליהדות, זה אמור להיות תגובה כאילו לגל האנטישמיות תראה, אני מתעסקת, אני נורא נורא מתעסקת בעניין הזה, כמו שאתה יודע, בשבועות האחרונים. כן, אני אמור לדעת. אני נורא נורא מתעסקת בעניין הזה של יהודי ארצות הברית ומה הדבר הזה מביא להם, ואני חושבת שכאילו, גם העובדה שלא... אף אחד מהיהודים בבית הכנסת לא אומר מילה על ישראל, וישראל לא קיימת שם, והזהות שלהם היא מין נבעכית כזאת, כמו שפעם היה, כאילו היהודים של פעם בארצות הברית. ואולי זה איזשהו ניסיון להתקיים כאמריקאי יהודי במנותק מכל רמז של זהות אחר. אבל שנוא. שהוא קונטרוברסלי. ולשים את עצמך במקום הזה, עובר כלא יהודי, זה, יש בזה איזה משהו שאנחנו נצטרך לפצח אני אותו. אני רק אוסיף עוד סצנה ממש דוחה, זה שהוא מבקש את הסלט בלי בייקון, ואז mm -hmm. היא מסתכלת על המצב ואומרת לו, אני רוצה את הסלט בווג'ז, אקסטרה בייקון. כאילו, לא דופקת חשבון שהוא רבי. בי, נכון? לא, באמת, כל מה שקורה שם, כאילו, אני עכשיו שונא יותר יהודים, <laughs> כאילו. אני שונאת אותם בגדול. how did you get this number i was told that if i ever needed help to call you you're a man who can fix things i didn't know people like you really existed they don't there's nobody who can do what i do אפשר להתייחס uh, בשתי דרכים, שונות לחלוטין, mm -hmm. ל-Wolfs, זאבים, הסרט החדש uh, עם ברד פיט וג'ורג' קלוני, שביים ג'ון וואטס. באפל. באפל פלוס. אפשר להגיד, את יודעת, uh, איזה כיף, הגיע יום שישי, מה אני אעשה היום בערב. آه, באפל יצא סרט חדש עם ברד פיט וג'ורג' קלוני, אני לא צריך אפילו... כמה נוח. לצאת מהבית, סרט אקשן, כימיה של כוכבים מוכחים שהיו ביחד בסרטי אושן. כן. וגם בלקרוא ולשרוף שלח עם כהן, למרות שלדעתי אין להם אף סצנה משותפת שם. אבל בטוח היה צחוק עם הסרט. כן, לא. גיבוש. כן, והם <laughs> גם גרים, יש לכל אחד מהם שטו. Mm -hmm. בדרום צרפת, לא רחוק אחד מהשני. את יודעת, ראיתי את הסרט, וכמו שאת אמרת קודם, נהניתי וזה על... איך קוראים לזה? Nobody הח... wants this. Oh, no, באמת, nobody wants this. אז ככה אני הרגשתי, ודי נהניתי, ואפילו יש פסקול רגע אחד של שאדי, ורגע אחד מיסטר yeah. ויין, mm -hmm. וקצת צחוקים. פה נגיד כן צחקתי, כאילו, זה קומדיית פעולה, וכן אה, מצאתי את עצמי אה, חושף שיניים ומביע בת צחוק מקולי. האופן השני שאפשר להתייחס לסרט הזה, הוא oh, What a Motherfucking Fuck. בשביל מה? מדוע כל כך הרבה אנשים, סופר מוכשרים, במימון של כל כך הרבה כסף, זה מה שהם בוחרים לעשות ביחד. כוונתך לומר שהסרט אה, הוא קצת יותר משעמם ממה שחשבת שהוא יהיה? זה לא עניין של... לא משעמם, לא שיימם לי. באמת, לא... לא, שיימם לא, לי. לא לקחתי את, uh, את הטלפון בידי, הייתי... שיאמם גלשתי. שעה, שעה 47, <laughs> נהנה. זה לא שלא נהניתי, אבל את לא מרגישה טיפה תשוקה. מאף אחד בסרט <laughs> הזה, נכון? נכון. אולי חוץ מאוסטין אברהם, שמשחק את הילד ללא שם, mm -hmm. שעושה את הסרט עכשיו... גם הם ללא שם, כולם שם ללא שם. עכשיו, העניין, אם יש לך סרט שמשחקים בו ברד פיץ' וג'ורג' קלוני, שכמעט בכל סצנה הם ביחד, mm -hmm. ומי שעושה את הסרט... זה, זה ילד ששיחק באופוריה, mm -hmm. אנחנו בבעיה. נכון. את מסכימה איתי? מסכימה מאוד. ואת מסכימה שהם לא עשו יותר מטייק אחד לאף סצנה? אני אפילו בטוחה בזה, זה נראה כל כך <laughs> מנוצנץ. ו... <laughs> <laughs> <את> הזה. אה, בקטע צבאי <laughs> מנוצנץ? מנוצנץ, ראש כאילו, ראש קטן סיכה? יאללה, בואו, קדימה, תאפ-פופ. תראי, הם, הם כל כך על אוטומט. כל אחד עושה סימולקרה על עצמו בעצם, זו התחושה. הם נראים פשוט כאילו הם עושים פרסומת כל קילו, הזמן, ק... שזה מה שאתה ואני דיברנו עליו. להגיד פרסומת לקוקה-קולה, מה אבל... אתה עושה שם? אני שותה פחית קוקה-קולה אדום. קוקה-קולה, כן. קוקה וגם אמרתי לעצמי, אתה שותה קולה, למה אתה כזה מגרגר את זה, נכון? הוא עושה כזה... נכון? כן. ואני כזה, יש בזה מלא סוכר, כן. מה ב... אתה עושה? ואיך זה יכול להיות שבשעה שהוא שותה קולה ומגרגר, קלוני לא מכין לעצמו נספר אני לא יודע. זה היה מאוד מאוד משונה, נכון? כאילו, אתה כבר שם במטבח, לך תכין לך את החסות שלך. בינינו לבין עצמנו קראנו לסרט הזה מר ומר סמית, נכון? נכון. כאילו, וזה... זו דעות העלילה, או מייקל קלייטון שתיים. לא, זה פשוט מחווה לטרנטינו. את חושבת? אחד השם, וולפס... כאילו, כי ווינסטון וולף והם שניהם פיקסרים, והרווי קייטל בספרות זולה...

אין פה בעיניי שום דבר טרנטינואי. קודם כל, הוולפס זה בגלל שהם זאבים בודדים, הם זאבים בודדים, והם יוצאים עכשיו כן, גם יש שם קטע שאומר, אתם לא זאבים בודדים, אתם חברים. אתם בדיס, זה הקרואטים עכשיו. והקרואטים והאלבנים. אנחנו צריכים לדבר על ה- שם של ה... יש לזה הסבר ברור. אלה הם שני לאומים שאין להם שום סוכנות בהוליווד. זאת אומרת, אין להם מי שידבר בשמם ויגיד, זה פוגעני. הריקוד הזה שהם עושים, הריקוד העממי הקרואטי, אין איזה קרואטי עכשיו בהוליווד, כאילו... זה בכלל או... לא ככה. שיגיד, זה פוגעני, אוסקר סו הוא נוטבלקני. אוסקר סו הוא נוטבלקני. יעשה זה. ואלבניה, כאילו, את יודעת, אם נגיד, הרשש שלך הוא רוסי, זה בעיה מול היחסים, למרות שעכשיו זה כאילו יותר בסדר עם פוטין. סין זה לא טוב, כי אז לא, יש בעיה איך... מול השוק כן. הסיני. אפריקאים הם איזה מדינה, זה פוגעני זה. ערבי אתה לא יכול, זה אה, איסלאמופובי. יהודי, אוקיי, ראינו, אתם לא צריכים לעשות את הווילן יהודי, יהודי, כמו בסדרה, מי צריך את זה, <laughs> ואז <laughs> ישנאו אותנו גם ככה. <laughs> מה תעשה? מי יהיה את? מי יגחיכו? אלבנים וקרואטים. נכון. וכמו שלאף אחד שם אין שם בעצם, חוץ מהרופאה הבכורה הזאת, לאף אחד אין שם שם בעצם, כן. אז גם אמרנו... ג'ון, הקור... חוץ מג'ון. חוץ מג'ון, מג הקרואטים, אה, נו. את רוצה לספר על מה הסרט? כאילו, 40 דקות אנחנו מדברים, אולי נגיד על מה קורה שם? נראה לי שכזה ברמיזות אמרנו, מדובר בשני פיקסרים שנקראים לאותו חדר במלון, mm -hmm. אחרי מקרה מצער של מוות, כן. שמעורבת בו רחת בפרופיל מאוד מאוד גבוה, ואינטרס של מלון. התובעת הראשית של ניו יורק. כן, וה... המלון עצמו, שהוא עסק חדש ויוקרתי מאוד, והדבר האחרון שבא לו זה להיות מעורב במקרה מוות כן. עם אישיות רמת פרופיל. במקרה, שניהם מגיעים לאותו מקום ולומדים אחד על קיומו של השני, לכאורה לומדים כן. על אחד על קיומו של השני, הם שניהם זאבים בודדים, והנסיבות שהן מתגלגלות באירוע המתמשך הזה, הן מובילות אותן לשתף פעולה לאורך לילה שלם, של אינסוף תהפוכות, מרדפי מכוניות, פיו פיו מפה. פי, פיו פיו <laughs> שם, <laughs> פציעות קשות כאלו, פציעות לא... קשות אחרות. אבל, אבל... את כאילו עושה לזה שירות יותר טוב ממה שבאמת... נכון, זה באמת, מעניין. כי... <laughs> לא, כי אין כל כך הרבה אקשן. לא אקשן. זה הם זה סרט... מפטפטים ללא הפסקה. הם מפטפטים. אמרתי לרם, די, אין לי כוח לסרטים של הבנים האלה. הוא אומר לי, מה הסרטים של בנים? <laughs> הם לא מפסיקים ללרלר. אין לי כוח. <laughs> בדיוק, זה לא שהם... <laughs> קומו, תעשו משהו. <laughs> אין שם פעלולים, הם לא הולכים מעקות, הם, לא, הם גם לא כל כך... <laughs> הם זקנים, כואב להם הגב. <laughs> נכון? יש שם כזה סצנה, תשמרו על הקו שלכם שעה שאתם מפנים את הגופה הזאת כאילו, הוא לא שיחק אף פעם פיקסר, mm -hmm. הוא שיחק רק את מר סמית, שזה כמעט פיק, זה מתנקש. אבל קלוני, הוא שיחק את הפיקסר הגדול בתולדות הוליווד. מייקל קלייטון, באמת סרט אדיר, הסרט של טוני גילרוי. ומייקל קלייטון, אם היה נכנס שם לזירה, היה ככה ביץ' סלאפ עם הגב יד. כן. נותן לו סתירה, נותן לו סתירה, אומר, תעופו לי מהזירה, ומסדר הכל תוך שנייה, כאילו. נכון. אפשר עוד שני נטפיקים, לפני שאנחנו עוברים לסיפור המהיר? קודם כל זה אמור להיות בניו יורק? זה ניו יורק תחת קוורנטין? Uh, זה ניו יורק פוסט-אפוקליפטית? למה אין אנשים בניו יורק? איך הרחובות כל כך ריקים? מה זה צריך להיות? <laughs> לא, מאוד קר בדיוק באותו לילה. לא כזה קר, כי הם כולה עם מעיל אור. אז... טוב, <כן> ש... גם אני חשבתי על זה. אין אנשים בניו... מה זה? <כן> כאילו... זה לא שהם צילמו את זה, את יודעת, באיזה מקום מבודד, באיזה יעד אקזוטי, שזה רק הם שם. ניו יורק, והם גם לא באישון לילה, נכון? Mm -hmm. לא, כאילו... די אישון. מתישהו, מתישהו, מתישהו זה. מגיעים לא, ל... לא, אבל הם מגיעים ל... לח... להארדקור לילה, כן. אבל כן. מה... איך הארדקור לילה עם החתונה, כאילו, עוד במלוא... כאילו... ככה זה בבלקן, אי! כן, אני. כן, <laughs> עד <laughs> חמש <laughs> בבוקר הם רוקדים את ריקוד ה... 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 <laughs> לא יודע <laughs> איך קוראים לזה. אני אפילו מפחד לעשות את השם, כדי שזה לא יהיה פוגעני כלפי <laughs> הקרואטים היהודים <laughs> שיש פה. זה דבר אחד. דבר שני, זה שכל הסרט אתה תוהה עם טעות או קונספירה. טעות או קונספירציה? Mm -hmm. ואמר פעם המורה שלי לתצריט טעות, קובי ניב, אמר, העולם לא מתנהל בקונספירציות, הוא מתנהל בכאוס, בטעויות אנוש שמתגלגלות אחת לשנייה, אחת לשנייה, אחת לשנייה. אנשים שכאילו יש להם איזושהי תאורת קונספירציה, זה אנשים שרוצים להכניס סדר בתוך הכאוס הזה ולעשות לעצמם היגיון. ופה, כל עוד זה כאוס, mm -hmm. אני מקבל את זה. ברגע שמתחילה איזושהי קצה, קיצה של קונספירציה להתהוות, הסרט מאבד אותי, או שזו נגיד תהיה העלילה של וולפס 2, שהולך להיות אחד כזה, הם הבטיחו את זה לקלוני ופיט, כי לא הפיצו בסוף את הסרט שלהם לקולנוע. והם כן? והם נורא התבאסו, כן. מתבא... על זה הם התבאסו? התבאסו. תגידו תודה. <laughs> תגידו <laughs> תודה בכלל שמישהו שם על זה כסף. איזה חבל. לא ישעמם את uh, מאזינותינו ומאזיננו, אבל יש גם סיבות ממש עסקיות ללמה הסרט הזה נעשה, ואיך הוא בעצם, הסרט הזה מממן דברים אחרים, ואיך זה בעצם הכל הולך היום בחבילות, וקלוני ופיט והבמאי באו ביחד לאפל כחבילה, כעסקת חבילה, ובואו נעשה את זה, ואז תממנו את הדבר ההוא, וגועל נפש, נו, מה אני אגיד לך? למה כאילו סרט לא מתחיל במוחו של תסריטאי? איזה נאיבי אני. This is Mr. Marquez. He is here to teach you all about non-binary. A non-binary person is somebody who does not identify as male or female. It's like a hermaphrodite. No, yes. Not at all. And that word is not in use anymore, is it? I I don't know. I need to nifla עוד תראה, עוד תראה כמה טוב יהיה. אני שמח לראות שהפלייליסט מתחדש מאז שאנחנו היינו בבית הספר. מה אתה רוצה שיעשו? חרוד ארבו, כאילו... לא יודע, שבט אחים ואחיות, איך קוראים לזה? שיר מתועב. נורא. אבל כאילו, אתה יודע, חצר בית ספר, צחוקים של מורים, פתאום אתה כזה יותר קרוב בגיל אליהם מאשר לתלמידים, ואתה כזה, מה זה? כזה מאוד, בגיל שיכולים להיות חברים שלי, זה מגעיל אותי קצת. בדיוק אחותי סיפרה לי שהיא רבה עם המורה של הבן שלה, כי אמרתי לה, יואי, איך יש לך אומץ? אז היא עוברת לי יותר צעירה ממני. אז זהו, המורה של הבת שלי משמעותית צעירה ממני, זה קצת דוחה. אבל... <laughs> אל תגידי דוחה, היא... לא, היא בחורה נהדרת, זה פשוט דוחה אותי שהיא המורה של הבת שלי, היא הסמכות, והיא יכולה ברמת העקרון להיות גם הבת שלי, וזה מגעיל, זה דוחה, סליחה, באיזה... <סיע> <סיע> באיזה יקום, אנשים שהם כל כך צעירים, הם כבר מבוגרים. בקיצור, אני מתהלכת בחצר בית הספר וחושבת על המורה לאנגלית. Uh, ועל מה צפוי כאילו לילדים האלה שעכשיו הם בכיתה ו' ועוד שנייה הם כזה טינג'רים על מלא? המורה לאנגלית הסדרה. הסדרה, שהיא כאילו... בדיסני פלוס זמינה? כן, והיא גם, כאילו, הדבר שהכי קורה עכשיו ולא מדברים עליו, נכון? תרגמו את זה ל"המורה" לאנגלית, לא "מורה" לאנגלית, כי זה English teacher, לא "The English teacher". אני לא יודעת, אחד מהם, "מורה לאנגלית", "המורה לאנגלית". סדרה של בריאן ג'ורדן אלוורז, שהיה לפני זה כזה כוכב יוטיוב ואינסטגרם, וכאילו, שם הוא עשה את הקומדיה שלו. כן. וסחטיין על רשת אפקס, שלקחו אותו משם ואמרו שקלטו לו... שקלטו אותו וגם נתנו לו <coughs> את המין, קח תעשה את כן. מה שאתה רוצה את הדבר שלך. והוא מדהים בעיניי. קודם כל, אני מאוד מחזיק מרשת אפקס, ובכלל מהקומדיות מה שלהם. נגיד, מי שפיתח את זה יחד איתו זה פול סימס, שגם עובד במה שקורה בצללים. <coughs> אז את רואה כאילו שיש שם אנשים שיודעים לעבוד על קומדיה של חצי שעה באמקס. שיש כזה פרופשן, כן. נכון? יש איזה משהו... אבל זה לא מקצוענות, את יודעת, שמכניס דברים לאיזה שטאנץ ובינוניות. ההפך, אני, אני דווקא חושב שנותנים להם שם רוח גבית ואומרים להם, תדהרו. תעשו כמה שאתם יכולים. כי יש משהו נורא נכון בהומור שמתנסח שם, ואני בכוונה אומרת מתנסח, כי זה מין משהו שנבנה תוך כדי תנועה. כן. הוא כל כך, כל כך עכשווי, סדרה כל כך עכשווית, והיא מין מריחה, או היא, היא עלתה על הסנט כאילו של איזה... רוח שעוד קשה מאוד למלל אותה, לתת לה מילים, ולכן אני אתקשה מאוד להסביר למה היא כל כך, כל כך מצחיקה. אבל היא מצחיקה מאוד מאוד. אני יכול לנסות? יאללה. אז קודם כל, הסדרה היא, היא בעצם על ספר תיכון. באוסטין טקסס? כן, ועל uh, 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 המורים שלו. זאת אומרת, על, על... אפשר היה לקרוא לה גם חדר מורים, mm -hmm. נכון? זאת אומרת, זה על המורים בבית הספר והדינמיקה ביניהם ועל החיים הפרטיים שלהם, ובעיקר של המורה לאנגלית, כן. שאותו מגלם גם בריאן ג'ורדן אלוורז. שהוא גיי, כן. שהוא אופנלי גיי, בבית הספר. הוא לטיני. אלא, כן. והוא לטיני הוא כאילו אוחז בכל הזהויות הנכונות, אלא שאנחנו בתקופה שבה כל עניין הזהויות הופך להיות... מבוך, סבוך, בלתי אפשרי, שלא ניתן לצאת זה ממנו לא בחתיכה זה. אחת. אבל זה לא על זה, זה עם זה. זה לא על זה, זה לא סדרה שאומרת, בואו תראו איך אנחנו מתמודדים עם הקושי בפוליטיקת הזהויות. לא, זו סדרה שאומרת, יש היום פוליטיקת זהויות, ככה המרחב האמריקאי. מתנהל, ואיך אנשים מתנהלים בתוך זה באמת. לא בשטנצים, לא בלדגמן תקינות פוליטית, אלא איך באמת מתמודדים עם הדבר הזה עם מגוון אנושי ואתני, ולא בטוקנים. כאילו, הסדרה, לא הרגשתי שהיא כאילו אומרת, ותראו, יש אסיאתית, ותראו, כמו שנגיד יש בהגאטה. ספירת ראשים, כן. כן, זה לא כזה. עכשיו... נדמה לי שמה שהופך את הסדרה הזו לכל לא כך מצחיקה, זה העובדה שבריאן ג'ורדן ור... אלוורז הגיע מהמתחרה של הטלוויזיה. הוא הגיע מהמקום שאליו אנחנו בורחים, mm -hmm. שמשעמם לנו בטלוויזיה. נכון. והוא יודע... איך להפוך את הדברים ללא משעממים, לאיך להפוך כל סצנה שיהיה בה את האקסטרה פלר הזה, את התבלין הסודי, שיהפוך אותה ליותר מצחיקה, ליותר מעניינת, בין אם זה בהבעה הסרקסטית על הפנים של מישהו כשהוא אומר, בין אם זה אפיון דמות של המורה להתעמלות חסר המודעות, אבל שהוא בעצם עם לב טוב, כאילו, יש שם כל כך הרבה כאילו טעויות ודברים שאסור לעשות. אבל שנעשים עם כוונה טובה, mm -hmm. עם כוונות טובות, והתנגשויות כאילו בין, נגיד, תרבויות, ושפות, וגזעים, ומגדרים, אבל אף אחד לא עושה שום דבר ברוע. כן, זה פשוט טריטוריה לא נודעת. יש מין ערבול של כל המוסכמות וכל הערכים, כל מה שידענו, העולם שהיינו רוצים לדמיין, וזה שאנחנו מקבלים אותו כי, כי אלה כן, החיים. כן, אבל, אבל זה לא הנה גדסבי, כי לא. זה לא מישהו בא ואומר, תראו ככה, זה אפילו לא נגיד הבוט אלמנטרי, mm -hmm. שבה כן יש אלמנט כזה חינוכי. אין פה מוסר השכל. לא, זה כאילו... פשוט פאן. זה, זה, זה... <laughs> באמת פשוט סדרה טובה. עכשיו, הפרק האחרון ששודר, הם יוצאים לטיול, אני צרחתי מצחוק, ואני לא זוכר כמה, א', פרק, כאילו, אוקיי, בפרק, בפרק החמישי, הסדרה כבר קורית לפני, כן? Mm -hmm. היא כבר mm -hmm. מהפרק הראשון היא קורית, אתה ברור לך שיש פה סדרה. אבל בפרק החמישי אמרתי לעצמי, יוא, הלוואי וזאת תהיה סדרה כמו פעם, קומדיה של 22 פרקים בעונה, mm -hmm. כי אני מרגיש שיש פה חומר לכזה, זה לא, זה לא צריך להיות כאילו... הדוב, שמונה פרקים, ויהיה פרק אחד שהוא רק על המורה להיסטוריה. לא, זו קומדיה שהיא ממש מצחיקה, ובא לי כאילו, מזמן לא הייתה כזו, אני חושב כאילו האחרונה שהיא הייתה כזו, זו אה, השניים האחרים, שתעלה בהוט בנובמבר, אני חושב. פשוט סדרה שאת רואה וצוחקת, כי היא מצחיק לך, ואת אוהבת ומזדהה עם כל הדמויות, ובאמת, הפרק של הטיול... טוב, אני עוד לא שם, אני אגיע לשם. לא, באמת, גילי, זה, יש שם... איך אני אוהבת שאתה נכנס ללופים ומצחיק את עצמך תוך כדי שאתה נזכר. יש שם דמות של אימא. יש שם דמות של אימא שכל הזמן אומרת להם איזה טרנדים מיניים. הם צריכים להיזהר כי היא ראתה את זה בטיקטוק. ויש להם נשמות כאילו לכל מיני דברים, נגיד. את יודעת מה זה המשחק המיני סטאונד פייס? לא. אני אספר לך אחר כך, ‫-אוקיי. זה נורא... בוא, אני אוריד לך את ה... את ה... זו איתרה כל כך טובה, אני באמת ממליץ לכולם לראות את זה, זה מצחיק ממש. אז אני אוריד לך את רמת הצחקוק, ונדבר טיפה על המטרה פריז, שהיא כאילו מין ההמשך... ‫-זה באמת מטרה בשבילי לחזור לפריז וכחוב, כן. כל מקום, תפסיקו לבטל לי טיסות. אז המטרה פריז זה כאילו מן הספינוף הטלוויזיוני של שלושת סרטי המטרה... Mm? המטרה, הבית הלבן, 아, המטרה, כזה, סוכן חשאי, כן? זה כזה ג'רארד באטלר כאלה? כן, זה אוקיי. אבל מין 24 פוגש את הסוכנות, פוגש את... הסוכנות! תראה, לא. אני כאילו צפיתי בזה ואמרתי, טוב, ראיתי כאלה סדרות ש... 24 פוגשת את הסוכנות, זה כמו את יודעת, שתגידי, לא יודע מה, בשבילה גיבורים עפים פוגש את אטלנטה, כאילו, מה? אבל כן, זה כאילו מהסדרות האלה שאתה צופה בהן, אתה אומר, אוקיי, אני בעולם הזה והזה. אבל תוך כדי שאתה בעולם הזה והזה, אתה מבין? סליחה, לא, אני לא בעולם הזה אבל, אבל כנראה שאני בעולם הזה ועזב. ואז אתה אומר, לא, רגע, שנייה, אני לא שם. אני לא שם, כי כרגע מת מי שהיה אמור להיות שם. כזה. כאילו יש, חשבתי, הוא הולך להיות הגיבור. לא. לא. הוא כן הגיבור, אבל כל מי שהוא מגן עליו, כאילו, מת בדרך. אז הוא, אולי הוא, הוא לא הנבל. גיב... אולי הוא לא כל כך טוב, הגיבור. הוא, הוא הנבל, אבל כאילו, הוא אומר לך איזה משהו אחד, אבל בסוף אתה מגלה משהו אחר. קיצור, מאלה שאתה מין... אל תמצמץ, כי כל שנייה, עד סוף הפרק הראשון, זו עלילה שמספיקה לעונה ממוצעת בסדרת uh, מתח כזה, אקשן uh, רגילה. נהניתי ממנה בטירוף, למרות שאתה יודע, הכל עכשיו הוא טריגר, אז כאילו... אין ספור הטריגרים שעפו לי באוויר. רגע, נגיד בזאבים, כשיש את הביפר, זה עושה לך טריגר? ברור. לא סתם, יש באמצע הסרט עלילה שלמה. על ביפר? על ביפר, כן. שאמור לצפצף מתישהו. אנחנו כבר יודעים לחשוד בדבר הזה, נכון? כאילו, למדתי, המציאות לימדה אותי לחשוד בביפרים, עם כל מיני מכשירים, והכול הוא טריגר, הכול. אבל איך יאיר גרבוז טוב בתפקיד המאפיונר הקרואטי? חזרנו לשם. כן, כי... סליחה, כן. נחזור למטרה פריז, עם כזה מתח שאי אפשר שנייה לנשום, ואתה לא יודע מה יהיה הטוויסט הבא בעלילה, הוא מה שמדבר אליך, ואתה אוהב מין עלילות ריגול בינלאומי, אינטרסים, מלחמה, סודות, איומים על חייהם, שני סוכנים חשאיים הנאלצים לסמוך אחד על השני ולשתף פעולה, למרות המציאות, שמרבה סימני שאלה באשר בעתיד. כן. <laughs> אז אם אתה זה, במקום זה הזה... זה גם קצת מר ומר סמית, לא? כן, מר וגברת פה. איי. ויש מין שת"פ צרפתי-בריטי, <gasps> כן? סוכנת מ.I.6 בשם זרקן, וסוכן השירות החשאי הצרפתי ששמו וונסנט. וונסנט. כן, הם צריכים להשתף פעולה. תקשיב, אני כאילו נסחפתי פנימה, אמרתי, וואו. טוב, בסדר. החל לי עוד פרק. רגע, כאילו. אז איפה זה קיים? ב-yes והוט. כן? כן. אז טוב. אני... זה תיתן קצת. נשמע לי כאילו ממש טוב לחג. כן. נשמע לי שאחרי הארוחה... אחרי הארוחה כן. זה בול מה שאתה צריך. נכון. זה פותח, יהלום. פותח כפתור. פותח כפתור. <laughs> רג... ורקליים ו... על השולחן. צופה במשהו שהוא שיקוף של המציאות שחווית כרגע באמצעות uh, מאכלים. מאכלים, כן. את באמת חושבת שנהיה כאילו סביב השולחן mm -hmm. בערב החג, או שנהיה בממ"ד? <laughs> תראה. Uh, תראה. תשובה ב... טובה. <laughs> אתה אומר, תכינו סנדוויצ'ים. כן. מזל שזה לא פסח. אני אגיד את זה ככה. רוצה המלצת מוזיקה? תמיד. אני יודע שחיכית לאלבום הסולו של דין ספרנט מ-No Age, אבל... יו, סוף סוף. לא עליו אני אמליץ לך. יש אלבום חדש לצמד CS and Cream, קודמים זה CS באותיות גדולות, האנד הוא פלוס, והקרים זה רגיל, כאילו, K, R... E.M.E. אה, -E. קרים חשבתי כמו... כמו קריספי קרים. כן. אבל גם קריספי קרים גיליזים קיי. <laughs> בקיצור, כתיבה קצת מתחכמת, כן, כי בכל זאת הם אלקטרונאים כאלה מאוד משכילים. זה אלבום נורא יפה, קוראים לו The Butterfly Drinks the Tears of the Tortoise, נכון? הפרפר שותה את דמעות הצו. לא ידעתי שהצו... בוכה. בוכה. גם אני לא, עכשיו קראתי את זה ויורדות לי דמעות. רק מהמחשבה על זה. אני כפרפר שאני לצו שאתה, אני באה, תשמור לי. תשמעי, זה אלבום מאוד יפה, אלקטרוניקה כזאת נוגע לרגעים, היא כאילו את צוללת, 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 ואז יש איזו אזהרה כזו, שפתאום מכניסה אותך בחזרה למודעות מתוך ה... נגיד המצב התודעתי שנכנסת אליו אחרי שהקשבת למוזיקה, אל mm תסתכלי, -hmm. תפתחי עליי את העניים הענקיות שלך. Mm -hmm. יש עליהן גודל. זה באמת אלבום יפה, אז אני ממליץ עליו מאוד. משונה להמליץ על כזה אלבום בשבוע של חג, כי יש פה משהו נורא לא חגיגי, זה יופי של אלבום, אז כאילו, זה לי. זה אלבום לבישולים שלפני הממ"ד. כן, בדיוק. <laughs> יפה. יאללה, טוב, זה... שבוע הבא. שנה טובה? נאחל למאזינותנו ומאזיננו. אני למעזינות. לא רוצה להתגרות פה, ואני מאחלת לנו... שתהיה שנה יותר טובה. שנה נורמלית. אפשר? מה זה נורמלי כבר? זה ה-new normal, גילי. כן. הלך עלינו. יאללה. <laughs> ביי, שבוע הבא. ביי.